מה השאלה? מה אתה רוצה שנדבר? תראה, אני חולה בפרקינסון. זה אנחנו יודעים. שאין לי, ואני לוקח כדורים. אוקיי. הכדור תופס 3 שעות. אוקיי. ואם אני ממשיך מיד עוד מנה, אז זה מחזיק עוד... עוד 3 שעות. עוד 3 שעות. עכשיו, לקראת 3 שעות, לפני הסוף, אני מתחיל לחשוב, רגע, אם אני לא אשיג מונית, אם זה יימשך, מה יהיה? זה הרגשה מאוד מחורבנת. כשאתה מקבל את ההתקפה, אתה רואה שעולם שחור ורפוי, כל הגוף שלך רפוי, אתה לא יכול ללכת. אה, פיזית? פיזית. אוקיי. אתה לא יכול ללכת. אוקיי. עד שבא הכדור, אני עושה נשימות וזה, ומתגבר, וחי עם זה. זה כבר 2 שנים ככה. אוקיי. הבעיה בכדור שאסור להגזים, אז במקום לקחת... כי אתה לא יתפוק לך את הבריאות גם כן. אני אקח כל 2.5 שעות. אוקיי. ואז זה לא ישפיע, יעבור זמן. 2.5 שעות צריכים לעשות 2 שעות. הבנתי. כי אם אתה תראה, אתה אומר, אם אתה תיקח עוד, אם אתה כאילו תיקח אותם מדי כדורים, אז בסוף גם הכדורים לא יעזרו. גם הכדורים. עד שההשפעה שלהם תפוג. כן, כן. הוא צריך לקחת כדור כל 3 שעות, והוא אומר שאם הוא יתחיל להגיד טוב וניקח פחות, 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 בסוף כבר צריך בסוף לעבוד לך כדורים. נכון. שזה בעצם אומר שאתה חייב להיות עם תחושה רעה. כן, זו תחושה רעה. ואתה רואה אותי בלי התקפה, אני קופץ, אני... קופץ 1.80 מטר, עובר תמות למעלה. אוקיי. אי אפשר להביא, פתאום אתה רואה פרצוף צנע. עוד פעם, עוד פעם. פרצוף צנע. אוקיי. קשה... מה אכפת לך? תגיד לי, מה אכפת לך? מה אכפת לך? לא, זה הרגשה מחורבנת. אז מה? מה אכפת לך? למה הרגשה מחורבנת? למה? יש פה 2 אסטרטגיות, אחת למה הרגשה מחורבנת, והזמן זה הרגשה מחורבנת. בוא נלך על הלמה. אחר כך נגיע לזמן. תראה, למה הרגשה מחורבנת? אתה מרגיש כאילו קושלוקס בבטן. הרגשה מאוד לא... רגע, מה קורה לך ברמה הפיזית? מה קורה? אתה פתאום מרגיש שאין לך כוח בשרירים? אין לי כוח בשרירים. אוקיי, יפה, מה עוד? אני יכול... במצב רוח. אז מה, מה אכפת לך? מצב רוח נגיד שנתגבר, אבל... זו הרגשה שקשה לתאר אותה, אתה רפוי כל הגוף שלך, פתאום אתה... כאילו אתה כמו נוצר. כמו הלב ברוח, נכון? הלב ברוח. דימוי טוב. דימוי לא רע. נכון. מה אתה בעצם אומר? מה הוא בעצם אומר? שהוא חווה, שאתה בעצם חווה שאין לך בחירה חופשית. אין לי בחירה חופשית. ואתה בדימוי, השרירים רפואיים, הלב ברוח, אין שליטה. כאילו אם עכשיו באים באש, אתה לא יכול לברוח. נכון. גם אם אריה בא לטרוף אותך, לא, אתה לא יכול לברוח. תאכל אותי. כן, לא תאכל. שיהיה לך מה לאכול. אוקיי, אז מה... אז איך אפשר... נגיד... תראה, זה גם חלק מהמוח. אוקיי. שאני מתחיל לחשוב על זה, הנה, תבוא... אם אני מאוד עסוק... לא, בוא נניח שזה קורה. זה קורה. בוא נניח שזה קורה, ואתה עכשיו מגיע למצב שאתה מרגיש כאילו אתה עלה ברוח. אז מה הבעיה בעלה ברוח? תהיה עלה ברוח, מה הבעיה? אתה לא מוכן להיות עלה ברוח? בוא נקשיב, בוא. אם אני ארגיש כמו עלה ברוח,
אז זה טוב לי, קניתי. יפה, ומה אתה מרגיש? שתעלה ברוח שלא רוצה להיות עלה ברוח, שרוצה להישאר על העץ. נכון? נכון. אתה, בוא נעשה את זה יותר דרמטי, אתה מרגיש כאילו אתה גרגי רווק שאף באוויר. אתה מרגיש כאילו... גרגי רווק? שאף באוויר. שאף באוויר. כאילו אף, אין לו שום שליטה, אף. כאילו אתה אפס, אתה כאילו כלום. אתה לא יכול להחליט מה לעשות, אתה לא יכול להחליט מה לזה, אתה כאילו מרגיש שאתה... כאילו מבטלים אותך, זאת אומרת, אתה כאילו האגו, הגאווה, כאילו אומרים לך, אתה אפס, אתה כלום. אתה לא יכול לעשות כלום, לא יכול ללכת לשום מקום, לא... אין לך ידיים, אין לך רגליים, אין לך עיניים, אין לך אוזניים, לוקחים לך הכל. מה שאתה צריך לעשות, זה לתת לרוח להעיף אותך. מה זה אומר? אומר, בלב שלך, כשאתה מגיע לתחושה, שאתה כאילו מרגיש ש... רגע, אני כבר לא יכול לזוז, לא יכול לזה, אתה כאילו צריך להפוך את עצמך לכלום. מה זאת אומרת להפוך את עצמך לכלום? אתה צריך להתחבר למציאות, להתחבר, ולחשוב שאתה ממש כאילו אתה עלה ברחוב. כמו שיש, נגיד שאתה ברחוב, נגיד אתה נופל פתאום. נגיד, אתה מסתכל לצד, אתה רואה בצד פח אשפה. אתה אומר, אני והפח אשפה אותו דבר. אתה רואה אבן, אני והאבן אותו דבר. אתה רואה עץ, אני ועץ אותו דבר. זהו, כאילו תחשוב, אל תחשוב אני הולך, תגיד, אני כמו עמוד חשמל, כמו הקרטון, אני פה על הרצפה. תשתחרר, זאת אומרת, תגיד, אני באחדות מה שנקרא, אחד עם הכל, וזהו. מה שיהיה, נגיד קרטון, זרוק על הרצפה. אם פתאום... יקרה לו נזק, אם פתאום ישרפו אותו, הוא לא בורח, אבל הוא לא יכול לעשות כלום. אתה מבין? זאת אומרת, מה הבנת אותי? מה אתה מבין ממני? הבנתי אותך ש... שעל מנת לשפר את ההרגשה, אתה הולך, תהיה כמו קרטון, כמו זה ש... כמו עלה. כמו עלה. מה האמת? מה האמת? שאם אתה באמת ברחוב, נגיד נופל לרצפה, אין לך שום כוח בידיים, ברגליים, אין לך כוח לזוז, מה באמת אתה? אתה כמו עלה. זאת האמת. ואם אתה נלחם בזה, אז אתה... לא. סובל. אם אתה לא נלחם בזה, אז אתה נהנה מהחוויה. אתה תן לי בעיה. תראה, בוא נחדד את זה עוד קצת. תסביר. תראה, אתה בדימוי העצמי שלך, בדימוי, אתה לא מוכן להיות עלה. אתה אומר, מה, אני עלה? מה, אני לא שולט בעצמי? מה, אני סתם? מה, אני סתם יו-יו? לא מוכן. נכון? תתחיל להיות מוכן. למה אתה לא... אתה מבין אותי? מה אני אומר? מבין. מה אתה מבין? להשלים עם המצב ולשפר אותו. לא, אבל רגע, אבל תתרכז. אתה, כשאתה ברחוב הולך ואין לך כוח בידיים, ברגליים, אתה מרגיש כאילו אתה עלה ברוח. עכשיו, אתה לא מוכן, כרגע, אתה לא מוכן להרגיש עלה. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אני לא רוצה להיות עלה ברוח, אני רוצה לשלוט בגורלי. נכון? נכון. יפה, עכשיו אתה צריך לשחרר את זה, זאת אומרת להגיד, לא אכפת לי להיות עלה ברוח, מבחינתי, גם שידרוס אותי הרכב, מה שיהיה יהיה. שיבוא יהיה, יטרוף אותי, יאללה, סגרנו את הנושא. חסך לקחת כדורים בעוד 3 שעות. מה אתה אומר, מה אתה חושב? מה אתה מבין? אני כאילו מנסה לחבר אותו, הוא, אני כאילו, השורש של הקונפליקט שלו זה הפגיעה באגו, שהוא מפחד להיעלם, שהוא מרגיש שהוא כלום, שאין לו בחירה, ואני מנסה להגיד לו, אז מה אם אין לך בחירה, אז מה אם אתה כלום, ותחבר לנושא. ואם הוא היה מצליח להתחבר, הוא היה יכול להיות, שהוא היה אומר, אף פעם לא הייתה לי חוויה יותר טובה, הוא אומר, כל 3 שעות יש לי חוויה, מה זה טובה? אני הופך להיות כלום בלית ברירה, כאילו אומרים לך, תקשיב, עכשיו אתה מוכרח להיות כלום, אין לך שאלה אם יש לך בחירה או אין לך בחירה, אתה עובר להם בחירה, זהו. זה בדיוק נקודת הקפיצה של הוויתור על הקיום. לא, הוויתור על הקיום זה אחר כך, הוא עדיין יודע שהוא קיים.
אבל זה חלק, זה בתהליך, בכיוון, כן. מה אתה אומר, מה אתה חושב, מה אתה מבין? תראה, צריך לנסות את זה, זה נחמד, אבל... תבדוק את זה. צריך כוח ריכוז שלך, שיהיה... הבעיה שאתה מקבל את ההתקפה, אין לך גם כוח לחשוב. אז תחשוב לפני. אם תחשוב לפני, אז אתה תקבל את הדבר. נכון. לא. לא. זה עלול לבוא לפני. לא, הכוונה היא, אם אתה מתרגל את החשיבה שלך לחשוב בצורה נכונה, אז כשקורית לך התקפה, אתה לבד כבר אתה חושב נכון. זאת אומרת, אם אתה מחכה להתקפה, ואז אתה מתחיל לחשוב, אבוד. התקפה תבוא, זה אבוד מקרה תבוא. בסדר, אבל כשאתה נמצא פה עכשיו, אתה חושב עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אז גם כשתבוא התקפת פרקינסון, אתה עדיין ממוקד. עכשיו, לכאורה, הוא מדבר איתי על בעיה שלו, נכון? אבל, לא, עוד השנייה. אבל כדי שאני אתן לו תשובה, אני צריך לראות איפה הבעיה שלו נמצאת אצלי. איפה הבעיה שלך נמצאת אצלי? עכשיו, כלפי חוץ, אנשים אומרים, איך אתה יכול, מה אתה מבין, למה? אתה פעם היית חולה פרקינסון? איך אתה מחלק עצות? מי שמך לחלק עצות? מה היית חולה פרקינסון? עכשיו, זה אנשים לא חכמים. למה? כי אני בחוויה שלי, כאילו הוא אומר שקשה לו לתאר את החוויה שלה, אבל אני בחוויה שלי עכשיו מרגיש כאילו אני חולה פרקינסון יותר גרוע. כי מי שמפעיל את המוח, באמת מרגיש שאין לו בחירה. כאילו, מה הוא בעצם, הוא אמר? הוא אמר... מי שחושב קצת, אז מהיבט מסוים, לא אגדיאק, מהיבט מסוים הוא מרגיש שאין לו בחירה. מה שהוא מרגיש כשהוא נופל ברחוב, הוא מרגיש שהוא לא יכול לזוז, אני מרגיש עכשיו, כי אני לא יכול לזוז. מה, אם אני כאילו, מה, יש לי כוח בעצמי? מה אני בכלל? אבל אני מחליט לאיפה היה תזוז? כאילו, אבל בן אדם אומר, לא, אני מחליט איפה את הזוז, זאת אומרת, אני לא מחליט איפה את הזוז, רגע, אבל גם עכשיו, למה אני מחליט מה להגיד, אני מחליט מה לחשוב, אני מחליט מה להבין, גם לא מחליט, אני ברוח, אפילו אני לא מחליט מה לרצות, אני לא מחליט מה להגיד, לא מחליט מה לדעת, לא מחליט שום דבר. בצד שני שלישי, אני אלוהים סיפורים, אוקיי, יש עוד זוויות, אבל מה שאני בא להגיד, שכשהוא מדבר איתי על החוויה שלו כחולה פרקינסון, מבחינתי, יש לי את החוויה הזאת גם כן. כאילו, זה לא שאני מייעץ לו איך להתמודד עם דבר שאני לא יודע מהו. אני יודע מהו. אתה מדבר על מצב באופן כללי של חוסר אונים, של חוסר שליטה. נכון, ואת זה יש לי אפילו יותר ממנו. כמה רע שהוא מרגיש שהוא נופל בפרקינסון, אני מרגיש יותר רע בלי הפרקדם שאני יושב על הכיסא, גם בתוך ידי ריצה. כי בחוויה הכללית אתה מרגיש, אתה רובוט לצורך העניין, אותו דבר. עכשיו נגיד תומד, נגיד נורא נגיד בחורה נהנסת, אז אני מייעץ לה, נגיד. איך אתה מייעץ לה? מאוד פשוט, כי אתה, מה זה נהנסת? שהמציאות נכפתה עליה, לא, סתירה, נהנסת פירושו שמציאות כלשהי בזמן מקום כלשהם נכפו עליה. הוא נקרא נהנסת. אבל אני בחוויה שלי חווה שכל המציאות, אין סוף זמן ומקום נכפת עליי. שזה גם סוג של אונס, לא סוג של אונס, זה האונס המקורי. האונס המקורי, האונס הראשון שעל בסיסו, התנגדות הרצון, זה האונס, התנגדות רצון. זאת אומרת שכשהיא מדברת על האונס שלה, אני אומר לה מה זה משנה פה או שם, זה בני בעצם מדבר על האונס שלי, זאת אומרת שהמציאות אונסת אותי, לרצות, לעשות, וכו' וכו', להיות קיים, אונסת אותי להיות בחיסרון, אז אני מסביר לה על המקרה שלה, את מה שאני מסביר לעצמי, על העניין שלי. אני לא מבין, אתה אומר שחולה פרקינסון זה המחשבות לכפות עליך, המציאות לכפת עליך. לא, יש חולה פרקינסון. חולה פרקינסון, יש לזה שורש. מה שמציק לו זה חוויית היעדר בחירה. הוא מרגיש שאין לו בחירה, הוא מרגיש שהוא עלה ברוח, הוא מרגיש שהוא לא שולט בעצמו, הוא מרגיש חוסר שליטה, וכו' וכו'. אבל את החוויה הזאת אני מכיר גם לי להיות חולה פרקינסון. אז אני מדבר על החוויה הזאת שאתה מכיר, שאין לך שליטה על המחשבות ואין לך שום דבר. ואתה כמו על נידף הרוח וכולי וכולי. אוקיי. ומהמקום הזה אתה מדבר איתו, ואז אתה... אני לא מדבר איתו במקום הזה, מבחינתי באתי להעביר מסר. אז
רגע. שלא יחשוב שאני לא מבין אותו. אני מבין אותו... השאלה שאני שואלת בו. רגע, אני אוסיף עוד משהו כנל לגבי כל בעיה אחרת. כל בן אדם, עם כל הפרעה נפשית, עם כל מחלת נפש, עם כל לא משנה מה, אני בודק איפה אני כזה, במקרה אני תמיד גם יותר גרוע, ואז במקרה, בגלל שאני גם תמיד יותר טוב, אני גם אביא לו את הפתרון. אבל מפה נובעת השאלה, שאם אתה, המחשבות יפות עליך, כמו על הילידה ברוח, אתה אומר, תשמע, תחשוב על העניין הזה, תחשוב כמו... אני הבנתי מה אתה שואל עכשיו. אתה בחור חכם. אבל אצלו זה עובד. אבל אם הוא היה יותר חכם, אז לא הייתה לו גם את השאלה. מה הוא שאל בו אז? אכפת לכם. הוא אומר, אם המחשבות נכפות עליו, אז אני אומר, תחשוב ש... אני חושב שהמחשבות נכפות עליו. הוא לא חושב שהמחשבות נכפות עליו, זה לא מה שמטריד אותו. מה שמטריד אותו, שהוא מרגיש שהוא עלה ברוח. אז אני מסביר לו מה היתרונות בלהיות עלה ברוח, תתחבר לזה שאתה עלה ברוח. כשנגיע אליה, המחשבות מציקות לי, נשאל שאלות אחרות. כרגע... מה שאני שואל... זאת אומרת שיש אופציה שאני יכול לחשוב את המחשבות. טוב, טוב, בנפרד נשאל את זה. לא, זה קשור לזה. אני יודע שזה קשור. חכה, נעשה לך סיבוב בנפרד. טוב, מה הבנת? תסכם. אני ניסה לחשוב מה שאתה אמרת. תראה, זה בעיה של ריכוז. בעיה ש... כמה שאתה יכול. גם אם אתה לא מצליח להתרכז, כמה שאתה יכול. זה בעיה לצבי כל כאב, אבל... כאילו כל משהו שקורה. זה נכון לגבי כל בעיה. אבל לא זה נכון. עכשיו. הדבר שיהיה לך הכי קשה להתמודד איתו זה החוויה של ההשפלה. פגעו לי בכבוד, משפילים אותי, אני לא שולט בעצמי, אין לי בחירה, אני כלום, אני אפס, לא מוכן לקבל את זה. צריך להגיד לעצמך, אז מה, אני כלום, אפס, וככה זה, זהו. פשוט לראות את הדברים כפי מה שהם. מה האמת? שאני לא יכול לזוז, ככה זה, זה סגור, זהו. אם אני מקבל את זה ואני עושה תרגילי נשימה, אז זה עוזר. אבל עדיין קשה לך לזוז. עדיין יש לך סחרחורת. עדיין קשה, לא, אין לי סחרחורת. לא, אמרת שאתה כאילו רואה שחור, אמרת, לא? לא, לא. אמרת שאתה רואה שחור בעיניים? לא, לא. אה, בתחושה? תחושה. אוקיי, אוקיי. אבל אתה עדיין לא יכול לזוז, אבל אתה עדיין פיזית, אתה לא יכול לזוז. באופן יחסי. באופן יחסי, כן. אם אני לא לוקח את הכדור... לא, אם אתה לא לוקח, מה שאני בעצם... זה מה שאני מסתן לך, זה עם הכדור. אה, נתן, אתה אומר, בלי הכדור... בלי הכדור זה יבוא, באה התקפה... אז מה? מקסימום יבור יהיה. מקסימום הכי גרוע. סתם, זה לא הכי גרוע, מקסימום יבואו וישדדו אותו, וזה מה שהוא יתאשפז עוד הרבה שנים בבית חולים. זה מקסימום יותר גרוע. יש הרבה מקסימום. לא, אסור לי ליפול, אם אני נופל, אני יכול... להיפצע. לשבור עצם. אם תשבור עצם, מה יקרה? אז יהיה להריה פחות מה לאכול. לא, בוא נעשה, בוא נגיד שטיפול ותשבור עצם, מה יקרה, אז מה הבעיה? אז תהיה נכה. לא, זה... אז אני לא יכול לזוז כבר. ואז מה? אז לא תזוז יותר. שוב אתה... אשתך לא תוכל להגיד לך תזוז, תזוז. אשתך לא תוכל להגיד לך תזוז, תזוז, אי אפשר לזוז. זה הרגשה שכבר אתה אומר... עד כאן, אתה אומר. עד כאן. למה עד כאן? תעשה גוי עד שם. בגלל שאתה תצטרך כל הזמן. אז מה? אז מה, יהיה לך משרתים. יהיה לי משרתים ואני לא יכול לזוז. אז מה? אז מה? זה כבר עובר שלב. לשלב שזה לא יעזור כבר. עלי ברוח, עלי בנשמה. אז מה אתה מעדיף? שאני נלחם. אתה צודק, זה לא יעזור, נכון, אז מה לעשות? אז תסבול. אני סובל ואני נלחם, ואני רוצה ל... תראה, אם יהיה לך פחות גאווה, החיים יהיו יותר קלים. לא מגוון על גאווה. לא, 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 מה הכוונה גאווה? הכוונה היא, אתה לא מוכן להגיע למצב שאתה מבקש מאחרים עזרה. נכון.
למה? את למה? למה אתה לא מוכן? כי זה, במה זה פוגע לך? באגו. באגו. אז מה זה קוראים לו אגו? אגו וגאווה, זאת אותו מילה, לא? אבל אם, אבל אם יהיה לך פחות גאווה, אתה אומר, אז אני, אז אני מבקש מאחרים עזרה, אני קמצן. תלו איזה עזרה, לא, לא, זה... יום יומית. אם, אם אני שובר משהו, זה כבר שלב שאתה רתוק לכיסא גלגלים. אז מה הבעיה? זה... זה טראומה. טראומה? אז מה? טראומה. הכל הזמן. נכון, הנה, תפסת את הפרציב. כן, הזמן. זה... אי אפשר לשאת את זה. אי אפשר, אי אפשר לשאת את זה. אי אפשר. רגע, אי אפשר לשאת את זה. אז תסבול. אתה מוכן לסבול? אתה רוצה לסבול? אתה רוצה לסבול? כן. אתה רוצה לסבול? במקום הברירה השנייה, אני מוכן לסבול. הברירה השנייה, מה הברירה השנייה? להיות רתוק לכיסא גלגלים. לא, לא, אני מתכוון... להביא פליפינית שתהיה בבית עם אשתי. בסדר, אוקיי. לא, זה כבר השלב שעובר... כל גבול. כל גבול. זה לא יעד. עד כאן, אתה אומר, אין דבר, עד כאן. עד כאן. זה לא יעד. כשאתה מגיע לשלב הכאב, אתה אומר... מה שיש להגיד על זה, זה הזמן. אם אתה מחפש את האמת ב-100%, השאלה מה העוצמה שאתה מחפש את האמת, זאת השאלה. השאלה מה אתה מרגיש יותר, על זה שאתה רוצה לדעת האמת או על זה שכואב לך? אם אתה מרגיש יותר על זה שאתה רוצה לדעת האמת, אז אתה לא מרגיש על זה שכואב לך. אתה לא מרגיש כאב? אתה, בדימוי, אם חותכים אותך. אתה מרגיש את זה, נכון? אתה מרגיש את זה חזק חזק בכל הגוף. אם אתה רוצה עכשיו, אם אתה שואל את עצמך האם אני קיים, מה אתה מרגיש יותר? את השאלה האם אני קיים או אתה שחותכים אותה? חותכים אותך. יפה, אז אתה לא מספיק לחפש את האמת. אתה צריך לשאול האם אני קיים, האם אני בטוח, בעוצמה שאתה מרגיש אותה יותר חזקה מזה שחותכים אותך. אז אתה לא מרגיש את זה שחותכים אותך. כי השאלה היא מנטרלת את הידיעה. אבל אני לא חושב. מה שקשה... רגע, הסברתי. מאוד פשוט. יש אמת אבסולוטית, אם אתה מחובר עליה אתה לא יודע כלום. עכשיו, אם אתה מחובר אליה בעוצמה, תלוי ברמת העוצמה. אם יש בעיה בעוצמה חלשה, מספיק שתלך לאמת אבסולוטית בעוצמה חלשה, שהיא טיפה יותר. אם יש לך כאב, חותכים אותך, לא יודע מה, אתה, הרוף שלך מתפרק, עכשיו אתה צריך לברוח לאמת אבסולוטית בעוצמה שיותר חזקה מעוצמה של הכאב. הקונטרסט של הכאב זה האבסולוטי. באבסולוטי אין כאב. אבל אתה תרגיש את הכאב? לא תרגיש את הכאב? אין אפשרות שאת, אין אפשרות שאת תרגישי כאב כשאת מחוברת לאמת אבסולוט. אין אפשרות. אפשרות הקיים לכלום. באבסולוטי אתה לא יכול לדעת שאתה קיים. כל שכן שאתה לא יודע שכואב לך. השאלה היא מה העוצמה של המסירות שלך למען האמת. אם אתה הולך עם האמת עד האמצע, אתה תלוי מה יותר חזק, הנה זה סוג של מדד, מה אתה מרגיש יותר, את הכאב או את הרצון שלך לדעת שאתה... אם אומרים לך מה אתה מעדיף, לדעת האמת או שאני אשחרר אותך מהכאב, מה אתה לוקח? זה גם עוד סוג של אינדיקציה, חותכים אותך וכואב לך. עכשיו אומרים לך, אוקיי, עכשיו נותנים לך הזדמנות, אתה רוצה לדעת האמת, יש לך שתי אפשרות אחת כפתור לדעת האמת, אפשרות שנייה להפסיק את הכאב, מה אתה לוקח? את האמת? אם אתה לוקח את האמת, להפסיק הכאב מעצמו. להפסיק הכאב, זה כמו כולל. כן, אבל לא לכולם יש את השכל. בן אדם אומר, לא, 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 לא אכפת לי מה האמת, תפסיק לי את הכאב. לא כזה, הכאב ממשיך. או שמפסיק לכמה שעות, וזה אחר כך עוד פעם. זה גם סוג של אינדיקציה, כי מה שכואב לך יותר, אתה בעצם תבחר אותו. זאת אומרת, מה אתה רוצה יותר, לדעת האמת, או שלא יכאב לך? אם אתה אומר אני רוצה יותר לדעת האמת, אז ממילא למזלך הטוב, האמת היא שלא כואב לך. אם האמת הייתה שכואב לך, אז היית בבעיה מאוד חמורה. כי אם אתה רוצה לדעת את האמת יותר מאשר שכואב לך, ועכשיו עוד יותר כואב לך, כי האמת היא שכואב לך. אבל המזל הוא שהאמת היא שלא באמת כואב לך. אבל אתה לא באמת רוצה לדעת האמת. עכשיו אם תלך על האמת עד הסוף, אז אתה גם לא תרגיש את זה שכואב לך. מה זאת אומרת, שגם במצבים הכי גרועים, שלא משנה לאיפה אנחנו נגיע, גם שמה שקורה לנו זה המחשבה שלו.
לאמונה של עוצמה, העוצמה של המחשבה והעוצמה של ההתנגדות למחשבה הזאת. אני חושב שיש כאב, המחשבה הזאת היא מאוד ממשית, פלוס אני חושב שאני לא רוצה את הכאב, המחשבה הזאת גם מאוד ממשית, זה יוצר את הסבל. אז מה מפורר את זה? אני בטוח... איך את המחשבה אני לא יכול להעלים? אני בטוח, הנה, פסול, אבוד, שכח, אין נהגה, סיימנו את הסירה. אז אותו דבר כמו שיטה, ובאותה שיטה של האם יש פה שולחן, אני חושב שיש פה שולחן. כן, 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 אבל אם זה הולך לדיון פילוסופי, אז זה לא עשה כלום. אבל אם את באמת שואלת את עצמך, רגע, אני באמת חווה את הכאב? מי אמר שיש כאב? את באמת שואלת את זה, לא בסיפור. את באמת שואלת את זה. אני נכנס לתוך הכאב. כן, כן, אבל זה לא כאילו יושבים פה, תגיד לי, יש כאב, אין כאב. לא, לא. שכואב לך, אתה באמת אומר, רגע, מי אמר שכואב? אולי לא כואב לי. אם אתה מספיק רציני, אתה בסוף לא תדע שכואב לך. אי אפשר לדעת שכואב לך אם אתה שואל ברצינות, מי אמר שכואב לך. או אולי לא כואב לך. וזה צריך להאמין עכשיו. אתה לא צריך להאמין שום דבר. תשאל מה האמת, ומעצמו ייפול לך הידיעות היחסיות. אמונה זה כבר יחסי. מי אמר לך להאמין? אתה לא אומר בכלום. כרגע, אני מבין מזה שאתה אומר את זה, שאם... בוא תבדוק, מה אתה עושה? מבחינתי מה שאתה רוצה, תבדוק, אין בעיה. למרות שמה שאני אומר, זה גם הגיוני, אתה לא מאמין בזה, זה גם הגיוני אפילו. אז מה, המחשבה נעלמת או שאתה לא מזדהה? נעלמת. נעלמת לגמרי? כן. נעלם. אתה, המחשבה והדבר שאתה חושב עליו, שלושתכם נעלמת במכה אחת. אז שאומרים להזדהות, אז זה... הזדהות זה אצל הנקניקים, לא, לא. המחלקת הנקניקים, אין הנקניקים. אוקיי, אתה אמרת, דיברת על זה. אמרתי בהזדהות, בסדר. הזדהות זה השפה של הנקניקים. אחיזה. תצפה, תתבונן. זה השפה של הסובלים. אלה שלא מסוגלים לשחוט פרה ולאכול. תתבונן, תתבונן. מי שרציני, מעלים את עצמו, מעלים הכל, ועכשיו הוא בא, שווה את הפרה ואוכל. אבל אז מתוך בחירה הוא חוזר עוד פעם. חוזר עוד פעם זו עובדה, מתוך בחירה זה פירוש. הנושא הזה הבנו אותו? מי שלא הבין אותו? רגע, מי שלא הבין אותו? לא, אני צריך ללכת עכשיו. זה בעיה שלו.